שמי הלה משרקי, אני עובדת סוציאלית כיום במעון נווה מנשה וגם במחוז צפון ברשות לשיקום האסיר בכל מה שקשור לתחום עבריינות מין של אסירים משוחררים ומפוקחים בקהילה. וככל שאני מסתכלת יותר ויותר אני רואה פה חברים מהאגף, לא יודעת אם זה מרגיע או מה, אבל זה טוב. בעצם גמם זה גורם מקצועי מתאם, זה תפקיד שמעוגן בחוק ההגנה על הציבור מפני ביצוע עבריינות מין שנחקק בשנת 2006, ובעצם כל אסיר שהוא מרצה שני שליש יש לו זכות להשתחרר שחרור מוקדם. בשלב זה אני נכנסת לכלא ובודקת התאמת האסיר לשחרור מוקדם בהתאם לכל מיני קריטריונים שהוא צריך לענות עליהם, ואני תכף אתייחס לזה בהרחבה בהמשך המצגת. הנושא שלי זה ככה נשמע שלוש סוגיות מפוצצות: מסוכנות מינית, מסוגלות לעמוד לדין ואחריות פלילית של עברייני מין עם מוגבלות שכלית. עכשיו, עבריינות מין זה משהו לאחרונה לצערי די באופנה, ועבריין מין מזוהה בציבור עם חיות אדם המשחרות לטרף ומעוררות רגשות של סלידה וכעס. ובעצם הרגשות האלה מהוות מנוף לחקיקה מואצת בכל התחום של עבריינות מין, שהיא דוגלת בהטלת מגבלות על עברייני מין גם אחרי שמרצים את מאסרם ומשתחררים לחזרה לקהילה. ובעצם התהליך הזה של החקיקה הוא מלווה בפאניקה מוסרית. פאניקה מוסרית גורמת להגברת תחושת האיום כלפי קבוצות מסוימות. במקרה כזה אנחנו מדברים על עברייני מין בכלל, גם כשלפעמים הרגשות האלה הם לא מספיק מוצדקים, הם לא פרופורציונליים, והם מתעלמים מהשונות של חברי הקבוצה או מהסיכונים הגלומים בכל פרט. ובעצם ככל שיש איום יותר, בעצם יש יותר לגיטימציה להשית מגבלות על עברייני מין. ובעצם כל מה ששומעים לאחרונה בתקשורת זה לא סתם, כי בעצם התקשורת יש לה חלק גדול ביצירת הפאניקה המוסרית, שכן זה מהווה, בעצם הם מציפים את הבעיה כדי לא למצוא פתרונות, אלא כחלק מסדר יום של מעצבי המדיניות, חברתי, פוליטי, כלכלי. ובעצם אין להקל ראש בפגיעות המיניות, שכן הן פוגעות בגוף ובנפש הרבה פעמים, והנזקים הם ארוכי טווח, והנזקים עם השנים לפעמים לא מתקהים וצובעים את החיים בצבעים קודרים. אז האוכלוסייה שלי, בעצם לפעמים אומרים על אוכלוסייה שהיא מוחלשת המוקים פעמיים, שיש את המגבלה האובייקטיבית ומגבלה שהיא מתווספת לזה, משהו שהוא חברתי יותר. לחבר'ה שלי שבדקתי אותם, אני אומרת חבר'ה שלי כי אני גם עובדת איתם כבר שנים, אני קוראת להם לא המוקים פעמיים, אם אפשר לקרוא לזה כפול שלוש. המכה הראשונה, קודם כל עבריינות ומוגבלות שכלית, ובעצם בתחום הזה הגוף המחקרי הוא מאוד מצומצם והנסתר הוא רב על הגלוי. המכה השנייה זה מה שציינתי עכשיו, עבריין מין, שזה עוד קלון. והדבר השלישי, כפי שאני אראה לכם במצגת, בממצאי מחקר, זה בעצם תהליך קבלת החלטות בנוגע לאוכלוסייה הזאת, שהרבה פעמים הוא לא מספיק מבוסס, והמשמעות שאנחנו יכולים לקבל החלטות בסוגיות שהן חורצות גורל, מאוד חשובות, ובסופו של דבר התהליך הזה הוא לא מספיק מבוסס, לא מגובה ראיות. אז מתחילים. קודם כל על המחקר שלי, המחקר הוא התבצע במעון נווה מנשה באגף הנעול, המעון הנעול בעצם. המעון הנעול זה מסגרת כליאה בעלת אוריינטציה שיקומית, היחידה מסוגה בארץ לאנשים שמעורבים בפלילים, בין אם זה אנשים עם פיגור או גבוליים. ותסלחו לי שאם אני אשתמש מדי פעם במילה מפגר. ובעצם אנחנו מדברים על מתקן כליאה לכל דבר, שנכנסים אליו אנשים שביצעו עבירות פליליות, שבעצם לא יכולים לשים אותם בכלא רגיל, כי האנשים האלה הם נתונים חלשים ויכולים להיות חשופים לכל מיני סוגי התעללות ונזקים על ידי אסירים אחרים, אז שמים אותם במעון נווה מנשה. בסך הכל יכולים להיקלט שם באותה נקודת זמן עד 18 אסירים או עצירים. ובעצם מה שחקרתי זה אוכלוסיית עברייני המין שנקלטו שם מאז המקום נפתח משנת 75, נכון לראשית 2013. בעצם הלכתי על כל האוכלוסייה, סך הכל אנחנו גודל האוכלוסייה, בעצם זה אפילו לא מדגם, 126 עברייני מין. ובעצם, אז שוב, אגף נעול זה חלופת מאסר או מעצר. ובעצם אני לקחתי תיקים שהם לא פעילים, תיקים שהטיפול בעניינם כבר תם, ולקחתי את החומר הכתוב, לרבות ועדות אבחון, שקיבלו החלטות בסוגיות
בסוגיות האלה, וכל חומר שהועמד לרשות ועדת האבחון, ובעצם נחקרו שלוש הסוגיות האלה, כאשר מסוגלות ואחריות, אלה שתי סוגיות שמתקבלת החלטה בגינן על ידי ועדת אבחון, ומסוכנות מינית על ידי מעריכי מסוכנות, אני תכף אפרט. אני חוזרת שקף אחורה, אני רק פה מראה לכם את הנתונים של המחקר, שכן ישרתו אותי בהמשך בניתוח. האוכלוסייה יצאה ש-80% רווקים, 67% בלי תעסוקה בכלל, השכלה מעל 60% בלי השכלה, תפקוד משפחתי לקוי 70%, הפרעות התנהגות מעל 73%, פשוט אחוזים מאוד גדולים, שכל אלה, על פי הסקירת הספרות הבינלאומית, מהווים גורמי סיכון לעבריינות. ולגבי מאפייני העבירה, אנחנו נתייחס לזה בהמשך, שרוב הקורבנות של עברייני המין המוגבלים בשכלם, פגעו בקטינים, קטינים ממין נקבה, 67%, חלק מהקורבנות היו חסרי ישע בעצמם, כאילו חסר ישע שפגע בחסר ישע, בתוך מסגרת קהילתית, לא מוסדית, 4% זה מוסדי, ומעל 50% הקורבן היה זר לתוקף. אוקיי, אז בעצם מה המחקר שלי בדק? ההנחה היא שאנשי אבחון וטיפול מבססים את ההערכות שלהם על תובנות ומוסכמות קליניות. ובעצם לקחתי את המודל הזה של התובנות והמוסכמות הקליניות ועשיתי השוואה מול המודל המדעי שמסתמך על סקירת ספרות בינלאומית בסוגיות כפי שהזכרתו אותם. ובעצם בקשר לוועדות אבחון שהם מקבלים החלטה בעניין המסוגלות והאחריות, הסתמכתי על החומר הכתוב, והמודל המדעי כמובן הסתמכתי על כלים אקטואריים. כלי אקטוארי זה כלי סטטיסטי שבסופו של דבר מפיק תוצאה מתמטית בדבר קיומו של בוא נגיד סיכון, יש סיכון, אין סיכון, מסוגל לעמוד לדין, לא מסוגל לעמוד לדין. ובעצם הכלים שנבחרו הם כלים שבעולם תוקפו לאוכלוסיית המחקר שלי. אז אלה השמות של קאסט MR מסוגלות לעמוד לדין, אחריות פלילית וארמידילו זה של המסוכנות המינית. ובעצם מסוגלות לעמוד לדין. בעצם כל הטיפול בעבריין מוגבל בשכלו, לא משנה איזה סוג עבירה, מוסדר בחוק הסעד טיפול במפגרים, סעיף 19א-ה. ובעצם תכלית הסעיפים האלה להשית על בסיס חוקתי ומחייב את ההסדרים הנוגעים לעבריין המוגבל בשכלו. ובעצם לפני שפותחים את המשפט של בן אדם עבריין שהוא מוגבל בשכלו, בודקים את כשירותו הדיונית. כשירות דיונית זה מסוגלות לעמוד לדין. ובעצם מה הרציונל לבדוק מסוגלותו לעמוד לדין? בעצם אין היגיון לנהל הליך משפטי נגד אדם שאינו מבין את ההליך המשפטי בכלל. זה לא הגיוני וזה לא צודק. אז קודם כל בודקים את הסוגיה הזאת, ובעצם כיום אין שום מחקר שמתייחס בארץ לסוגיות האלה, מסתמכים יותר על הפסיקה בתחום המשפט, ופסק דין מוביל שהסתמכתי עליו בניתוח שלי זה של שופט דנציגר משנת 2007, בעצם מהי מסוגלות לעמוד לדין? אם בן אדם ביצע עבירה והוא לוקה בשכלו ואינו מסוגל לעמוד לדין, או שהוא כן ביצע את המעשה ואינו מסוגל לעמוד לדין ואינו בר ענישה, הוא מובא בפני ועדת אבחון שהיא תקבע את דרכי הטיפול בו. ובעצם איך עושים את זה? איך עושים את זה אם בן אדם כן מסוגל לעמוד לדין או לא? על פי הפסיקה צריך לענות על השאלות האלה. האם הוא מסוגל לתקשר ברמה בסיסית עם העורך דין שלו? האם הוא מסוגל ליפות את כוחו של עורך הדין, שבמקום שהוא ירשיע את עצמו עוד יותר, אז הוא יבוא ויהווה סיוע לעורך דין? האם הוא מבין את ההליך באופן בסיסי? כאן אנחנו לא דורשים בקיאות, שכן אדם רגיל גם לא בקיא בהליך המשפטי, דורשים רמת הבנה בסיסית. הוא מסייע לעורך דין להוכיח את חפותו, או מסייע בהרשעתו. בעצם אלה הדברים שבגדול על פי פסיקה צריך לבדוק אותם. על פי הכלי שהבאתי, המדעי, הדבר מתבסס על שלושה קריטריונים. הקריטריון הראשון זה מושגים בסיסיים בעולם המשפטי, שזה מה זה שופט, מה זה בית משפט, מה זה עורך דין, מה זה כנס, מה זה כיזוז ימי מעצר, מה זה אשמה, מה זה הודעה באשמה, כל הסוגים האלה. מידע בסיסי ברמה המשפטית. החלק השני מתייחס למיומנויות סיוע להגנה. איך אני בודקת אם האדם הזה כן מסוגל לסייע לעורך דין שלו? אז על פי הכלי הוא מביא כמה תרחישים משפטיים. לדוגמה, בן אדם נעצר, השוטר מקריא לו את הזכויות שלו ואומר לו אתה יכול לשמור על זכות שתיקה, כל דבר שאתה אומר יכול לשמש נגדך ואתה יכול למנות לעצמך עורך דין. איך הבן אדם הגיב? המוגבל בשכלו.
הוא באמת שמר על שתיקה? לא, זה סתם סוג של תרחיש שצריך לשאול את הבן אדם כדי לדעת אם הוא באמת מסוגל ליפות כוחו של עורך הדין. והחלק האחרון של הכלי מתייחס לעבירה עצמה. מה העמדה של הבן אדם כלפי העבירה שביצע? איך הוא רואה אותה? האם היא חמורה בעיניו? ההשלכות שלה? בכלל ברמה העובדתית, כמה אנשים היו שם? מתי הגיעה המשטרה? כל ההשתלשלות. ובעצם מה יצא על פי הממצאים של המחקר, אחרי שעשיתי ניתוח של פרוטוקולים של ועדות אבחון? בעצם הכלי הזה כלל משהו כמו 49 מרכיבים, ובפועל לידי ביטוי בוועדות אבחון הם התייחסו בערך בממוצע 6 גורמים מתוך ה-49. הכלי יש בו 49 מרכיבים, אוקיי, שמתייחסים לסוגיה של בדיקת מסוגלות לעמוד לדין. כשעשיתי ניתוח של פרוטוקולים של ועדות אבחון, יצא שהם מתייחסים בממוצע ל6 מרכיבים מתוך ה-49 כדי לקבל החלטה בדבר המסוגלות לעמוד לדין. אוקיי? ובעצם מה היה שם? בעצם כל ההתייחסות לידע הנאשם ברמה המשפטית הבסיסית היה מצומצם למה זה שופט, מה זה בית משפט ומה זה עורך דין. כאשר אנחנו יודעים שהפועלים בזירה המשפטית הם הרבה יותר בעלי תפקידים. זה גם כניסה לכלא, מה זה כניסה לכלא, מה זה בכלל כלא, מה זה ימי מעצר, מה זה להודות באשמה, מה זה זיכוי. וכל הדברים האלה, יש רשימה ארוכה, היא לא באה לידי ביטוי. ושוב, אני מדגישה, אנחנו לא מבקשים בקיאות, מבקשים ידע בסיסי. הדבר השני שלא בא לידי ביטוי בכלל, זה היכולת ליפות את כוחו של עורך הדין בהגנה על הנאשם עצמו. בעצם היה כתוב הוא מסוגל, לא מסוגל, בלי לפרט בכלל את התהליך שהוביל לקבלת ההחלטה, אוקיי? פה בלט למשל הרבה פעמים שהוועדה הסתמכה על מאפיין בולט אצל הבן אדם, ולפי זה קיבלה את ההחלטה. לדוגמה, בן אדם שהוא מגלה בקיאות או ידע סביר בתחום התורה, אוקיי? זה לכאורה נשמע, זה נקרא בשפה המקצועית הלו אפקט, שיש פה משהו בולט שבעצם מתא את תקף להגיד שהוא כן מסוגל כי יש פה הרמת הבנה גבוהה. אבל שוב, אנחנו חוזרים לזה שמסוגלות לעמוד לדין היא מושג משפטי. וכשאני באה לבדוק את עולם התוכן הזה, אני אבדוק אותו ברמה המשפטית ולא ברמה של תורה וידע. אז זה כמו שאחד החוקרים אמר, זה כמו למשל עבריין גבולי, שזה כמו רכב במנוע אופניים, סליחה על התיאור, שזה בעצם מתרשמים ממשהו שהוא בגדול נראה מבין ומתפקד, אבל בפועל זה משהו שהוא מטעה. הדבר האחרון, התייחסות הנאשם עצמו לעבירה שביצע, גם התייחסות מאוד מינימלית, איך הוא תופס את העבירה שביצע, זה לא בא לידי ביטוי. וכיום בארץ בעצם אין שום כלים לבדיקת המסוגלות לעמוד לדין. הכל מתבסס על התרשמות של ועדות האבחון, על חומר שהם אוספים לפני הבדיקה, ובעצם הכלים האלה הוכחו שהם מדעית, הם לא תקפים. אוקיי? תמיד צריך ללוות את ההתרשמות הקלינית בכלי מדעי נוסף שבא לעזור לבוחן. אחריות פלילית זה הסוגיה השנייה, ששוב על אותו בסיס עשינו ניתוח לכלים בהתאם לכלי שהבאתי אותו. ובעצם קודם כל אנחנו מסתמכים על אותו פסק דין של השופט דנציגר, שרוב שיטות המשפט, למרות שיש הבדל ברור גם בחוק וגם במאפיינים בין חולי נפש, פגועי נפש, לאנשים עם מוגבלות שכלית, רוב שיטות המשפט לא הבדילו בין השניים. ומה שחל, אותו פטור על חולי נפש, חל על מפגרים בשכלם. ובעצם הגנת אי שפיות היא באה לידי ביטוי בסעיף 34 לחוק העונשין. ואיך קובעים שבן אדם הוא לא אחראי מבחינה פלילית? אגב, אחריות פלילית מתייחסת לזמן ביצוע העבירה, להבדיל ממסוגלות לעמוד לדין, שהיא מתייחסת בתוך בית המשפט עצמו. בעצם לא יישא אדם באחריות פלילית למעשה שעשה, אם בשעת המעשה בשל מחלה שפגעה ברוחו, המחוקק לא אמר חולי נפש, כתב מחלה שפגעה ברוחו, וזה קצת הופך את התמונה ליותר פרוצה ונתונה לפרשניות, או בשל ליקוי בכושרו השכלי, שוב הוא לא אמר מפגר, אמר ליקוי בכושרו השכלי, היה חסר יכולת של ממש להבין את אשר הוא עושה, או את הפסול שבמעשה הוא, או להימנע מעשיית המעשה. אנחנו בעצם מדברים על שני תנאים מצטברים שחייבים להתקיים. מוגבלות שכלית, בנוסף לחוסר יכולת של ממש להבין את הפסול במעשה. בעצם סעיף א', אם שמעתם על זה פעם, כללי מקנוטן או המבחן הקוגניטיבי, כי הוא מדבר על יכולת שכלית. הוא לא מסוגל להבין ברמה השכלית שהמעשה שעשה הוא פסול.
אוקיי? או שהוא מפגר, אבל לא יכל להימנע מעשיית המעשה. זה המבחן הרצוני, שהוא לא יכל לשלוט בעצמו ברמה הפיזית מלהימנע מעשיית המעשה. כששני תנאים אלו מצטברים, מפגר יחד עם אחד או מפגר עם שתיים, אז הבן אדם בדרך כלל הוא לא אחראי על מעשיו ופטור מהעמדה לדין. ובעצם מה נמצא במחקר? נמצא שהכלי שלי שהורכב ממשהו כמו 50 מרכיבים, הייתה התייחסות בערך ל-11 גורמים מתוך ה-50. שוב, הייתה התייחסות מועטה לגורמים שבאמת הם מכריעים את הכף בסוגיה הזאת. מה שבלט שם, שוועדת אבחון התייחסה לזמן הבדיקה. הם התרשמו מהיכולות של הבן אדם, התכונות אופי שלו, מערכות הקשרים שלו, עבר שלו. ובעצם הדברים האלה הם קשורים לזמן הבדיקה, אבל לא קשורים לזמן ביצוע העבירה. ובעצם כל ניסיון להקיש מהמצב של הנבדק כיום בזמן הבדיקה לזמן ביצוע העבירה, היא ספקולציה תיאורטית בלבד, שכן בן אדם הוא אינו ישות סטטית. בן אדם הוא משתנה, וגם המגבלה השכלית היא בעלת אופי דינמי ומשתנה, לחיוב, קדימה ואחורה. כמובן שאחת ממגבלות המחקר, שאני מתייחסת לחומר כתוב, וייתכן שבדיון שהתקיים בוועדה, היה שיג ושיח יותר, הדברים התפתחו, אבל בסופו של דבר אין תיאור פה לתהליך שהוביל לקבלת החלטה בסוגיה של אחריות פלילית. ובעצם דבר נוסף שנבדק, עד כמה בתי משפט מקבלים את החלטות המודל בעצם הקליני, שזה מתבטא על ידי ועדות אבחון, או המודל המדעי של הכלים כפי שהצגתי, ויצא שכמעט בתי משפט מאמצים באופן כמעט מלא את החלטות ועדות אבחון. זה אומר שגם בתי משפט הם נוטים יותר למודל הקליני מאשר המדעי. ובעצם במחקר שלי נתתי הרבה תשומת לב לחבר'ה הגבוליים, אוקיי? אגף השיקום. ומשתלם כאילו להיות מפגר. כשאתה מפגר, אתה יוצא לא מסוגל לעמוד לדין ולא אחראי פלילית, וכשאתה גבולי, כמעט ברוב המקרים, אתה כן מסוגל לעמוד לדין, ואתה כן נושא באחריות פלילית. ואז האנשים האלה, או שהם נכנסים לאגף הנעול, או לבתי כלא רגילים. הסוגיה השלישית זה סוגיית המסוכנות, כן. סליחה? יש עברייניות מין, כן. בארץ אצלנו אין שום מקום לעברייניות מין, אין, אבל בעולם יש מקרים מדווחים כמובן. אבל כפי שיש סלחנות כלפי עברייניות מין מהזרם הכללי, אנשים נורמליים, אז בטח כלפי מפגרים זה עוד יותר קשה לאתר אותם. אבל בגדול יש, והם מהווים בין 8-12% מעברייני המין בכלל. אוקיי? עכשיו, המסוכנות המינית זה סוגיה שמי שמכריע בה זה מעריכי מסוכנות מוסמכים. קודם כל, כל הטיפול בעבריינות מין במדינת ישראל, כדי להבין קודם כל מה קורה עם החברים שלנו, צריך להבין מה קורה במיינסטרים, בזרם הכללי. וכל הנושא של טיפול בעבריינות מין, יש בו התייחסות נרחבת בחוק ההגנה על הציבור מפני ביצוע עבירות מין, שנחקק בשנת 2006. ובעצם התכלית של החוק בגדול היא להפחית את המסוכנות המינית הנשקפת מהאדם לבצע עבירות מין עתידיות. מישהו ביצע עבירת מין, אני לא רוצה שאחרי שהוא משתחרר יבצע עוד עבירת מין. אז בעצם החוק הזה בא ומסדיר את כל הטיפול בעניין הזה, והוא מורכב משלושה נדבכים מרכזיים. הנדבך הראשון זה המסוכנות המינית. זה כלי היישום המרכזי של החוק. ובעצם מי שהיום על פי חוק מוסמך להעריך מסוכנות, זה יכול להיות עובד סוציאלי, קרימינולוג קליני, פסיכיאטר, רופא, זה מה שאני זוכרת, אבל התנאים מפורטים בחוק והם מאוד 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 קשים. לא כל אחד יכול להיות מעריך מסוכנות, ממש תנאים מאוד קשים שקשה לעמוד בהם. אז, ומי שכיום מבצע את הערכות מסוכנות זה מבן, המרכז לבריאות נפש, שהוא יושב בבתי כלא. מסוכנות מינית זאת חוות דעת מאוד פולשנית, מאוד חודרנית, נכנסת פשוט לדברים הכי הכי אינטימיים ורגשיים של אישיים של עבריין המין. היא מתבססת על שני חלקים, חלק שהוא קליני, התרשמותי, שבעצם המעריך בא ושואל שאלות פתוחות, ויש את החלק השני שהוא מובנה יותר, אבל הוא מסתמך על עולם תוכן של כלים, אבל הוא בסוף לא מפיק ציון מתמטי שבא ואומר לך הבן אדם הזה הוא מסוכן נמוך או בינוני, אלא נותן הרבה שיקול דעת למעריך המסוכנות עצמו. והרבה פעמים אנחנו לא יודעים מה הייתה את הכף לעבר נמוך מקף בינוני, או בינוני מקף נמוך, או בינוני גבוה. והרבה פעמים לבודק עצמו
לא ברור המשקל שהוא נתן לכל משתנה. אז בעצם הערכת מסוכנות היא בין, מסוכנות מינית היא בין נמוכה לגבוהה. עד לא מזמן הייתה עד גבוהה מאוד, וגבוהה כיום מתייחסים אליה כאל גבוהה מאוד, ובעצם מתחילים מנמוך כי אין בן אדם שהוא משולל מסוכנות. ובעצם פסיכיאטר או עובד סוציאלי או קרימינולוג קליני, כן, כן. אבל אנשים שקיבלו הכשרה ועבדו כמעט מעל 2,000 שעה הם באבחון עברייני מין. ובעצם הביטוי המרכזי של מסוכנות מינית זה רצידיביזם, שזה בעברית מועדות, מועדות חוזרת לביצוע עבירות מין. מעריך המסוכנות מתבסס על שני סוגים של משתנים. משתנים סטטיים, וכשמם הם, אינם משתנים, אוקיי? שזה העבר הפלילי של הבן אדם. מתי לראשונה ביצע את עבירת המין, היסטוריה תעסוקתית שלו, כל מה שקשור לעבר ואני כבר לא יכולה להשפיע עליו. פקטורים אלה אינם משתנים, הם קיימים, הם עובדה. אבל בן אדם, שוב, הוא בן אדם משתנה, וכתוצאה מהתערבות טיפולית או עם חלוף הזמן, מצב שלו משתנה. אז הפקטורים האחרים שמתבססים עליהם זה פקטורים דינמיים, שהם פקטורים שהם משתנים עם הזמן. והם בעצמם מתחלקים לשני סוגים, יציבים ואקוטים. שניהם יכולים להשתנות, אבל היציבים לוקח הרבה זמן ויותר התערבות טיפולית כדי שאוכל להשפיע עליהם. זה כמו עמדות של הבן אדם, עמדות תומכות אלימות, חשיבה שלו, עיוותים קוגניטיביים, שימוש בחומרים ממכרים. אקוטים זה דברים שאפשר בעין לזהות אותם, כמו הרעלת אלכוהול, גישה לקורבנות, דברים מהסוג הזה. שינוי במצב רוח. ובעצם בסופו של דבר המעריך משקלל את הפקטורים הסטטיים יחד עם הדינמיים ומפיק רמת מסוכנות מינית שהיא בין נמוכה לגבוהה. ובעצם התהליך הזה יש בו שני ליקויים חמורים מאוד. הליקוי הראשון ששוב גם אם משתמשים בעולם התוכן של הכלים, שוב אלה לא כלים שמפיקים בסוף ציון מתמטי, ואז אתה לא מבין מה משקלו היחסי של כל מרכיב בקבלת ההחלטה הסופית. דבר שני זה דיוק השיטה. רעיון קליני הוא לא מדעי, הוא לא מדעי, ויש פה יתרון לשיטות המדעיות שמשתמשות בכלי מדידה. ובעצם יש שני סוגים של טעויות, טעות חיובית וטעות שלילית. טעות חיובית זה כשמעריך המסוכנות מעריך את העבריין המין שיש סבירות גבוהה שיבצע עבירת מין, אבל בפועל הוא לא מבצע. וטעות שלילית כשמעריך המסוכנות בא ואומר הבן אדם, הסיכוי נמוך שהוא יפגע, אבל בפועל הבן אדם שוב מבצע עבירה. ובעצם ככל שהאיום בחברה הוא גבוה יותר, ויש יותר פאניקה מעברייני מין, יש יותר סלחנות כלפי טעות חיובית, שכן לפגוע בחופש הפרט הבודד עדיף מלפגוע בביטחון ציבור שלם. ובעצם מב"ן צירבו למסור הערכות מסוכנות לצורך המחקר שלי, ומה שעשיתי זה לקחתי רק מהם, לא עשיתי ניתוח, אבל לקחתי את המסוכנות המינית כפי שהם קבעו אותה. ויצא שכמעט שלושת רבעי, קצת יותר מהנבדקים שלי, הבחנו כמסוכנות מינית גבוהה. זה אומר שהסיכוי שהם יבצעו עבירות מין חוזרות הוא גבוה. לא כולם, לא כולם. היו צריכים לעבור כולם, בפועל לא כולם עברו, כי החוק נכנס רק ב-2006, נכנס ממש בפועל ב-2008, והייתה קצת תקופה פרוצה שהדברים לא... שמתברר שלא בדיוק, יש מה ללמוד. קודם כל, אותם כלים ואותה צורת עבודה שעושים עם עבריינים רגילים, עושים גם עם החבר'ה שלנו. אבל אנחנו יודעים שהחבר'ה שלנו זה לא כמו עבריין רגיל. קודם כל, יש פה כמה משתנים שהם מעלים את המסוכנות. לגבי עברייני מין רגילים, בן אדם שהוא מחוסר היסטוריה זוגית, אוקיי? אף פעם לא היה בקשר זוגי ממוסד של מינימום שנתיים. בן אדם שהוא אין לו היסטוריה תעסוקתית. כל הדברים האלה מעלים את המסוכנות המינית, אוקיי? כשהקורבן הוא קטין ממין זכר, שהעבירה מתבצעת בציבור, בקהילה, זה דברים שמעלים את המסוכנות. עכשיו, אם חוזרים לשקף הראשון שהראיתי לכם, אז גם החבר'ה שלי מעל 70% רווקים, אף פעם לא הייתה להם מערכת זוגית, אין להם היסטוריה תעסוקתית. הדברים האלה ישר מתאים את הכף לחובתם, אוקיי? כי אנחנו יודעים שגם אוכלוסייה אזרחית או פלילית, אין להם קשרים זוגיים באופן כללי, כפי שדיברו גם בהרצאות קודמות,
ואין להם היסטוריה תעסוקתית. אז הדברים האלה ישר מעלים את הרמת המסוכנות מינית שלהם, אבל העלייה הזאת היא מלאכותית, היא לא משקפת. האנשים האלה גם יש הרבה תמימות מינית, חוסר ידע בנושא מין ומיניות, אוסרים עליהם לבטא את המיניות שלהם. הרבה פעמים כשהם במסגרת ובן אדם מנסה להתפרק, לעסוק, אז בא מטפל ואומר לו, כאילו, מה אתה עושה? עצם הגינוי הזה יכול להגביר את ההתעסקות המינית שלו. ובעצם הדברים האלה התייחסתי להם בהרחבה בהשארת הסטייה המזויפת, שהיא מתארת 11 מסלולים מזויפים, שבסוף מובילים למעשה שהוא נראה סוטה, אבל הוא לא סוטה. הוא נובע ממסלולים שהבן אדם עובר כתוצאה מהתפתחות מינית לא תקינה, שמובילה לבסוף לפגיעה מינית. ובעצם כיום בארץ משתמשים באותם הערכות מסוכנות על עברייני מין רגילים, גם על האוכלוסייה שלנו. אבל שוב, המאפיינים האישיים של האנשים עם מוגבלות שכלית, הקושי שלהם להבין את השלכות המעשיהם, התמימות המינית, חוסר הידע במין ומיניות וגם בחוק בכלל, מה מותר ומה אסור, כל אלה דברים שיכולים להעלות את המסוכנות. כשבא מעריך מסוכנות ואומר, לא משתמש קודם כל בפישוט לשוני, אומר לבן אדם מפגר בשכלו או גבולי, על מה אתה מפנטז, כאילו, כשיש לך צורך. עצם המילה לפנטז היא מילה שהיא לא ברורה, צריך ממש לפרק אותה. וכשהבן אדם כאילו עומד ככה מול המאבחן, פותח פה, הוא לא מבין, הדברים האלה יכולים להתאפס כמסוכנות. בן אדם שהוא לא משתף פעולה. ואז שוב, המסוכנות המינית עולה. המחקר הזה בגדול, יש לו כמה המלצות, שאחת מהן זה בעוד כל העולם עסוק לפתח כלי מדידה לבדיקת סוגיות ספציפיות וכלליות, בישראל עדיין התחום ממש בראשיתו, לא מושקעים שום משאבים. והממצאים של המחקר הזה מעודדים שימוש בכלים, כלים עבור האוכלוסייה הזאת, גם אם התיקוף והמהימנות עוד לא השגנו אותם, אבל עצם השימוש בעולם התוכן של הכלים הוא מהווה כלי עזר לבודק, אוקיי? הוא מגביר את המחדד, את הראייה שלו לדברים שאולי בלי הכלי הוא לא היה שם לב אליהם. המחקר מאוד התייחס לגבוליים. יש פה מעט מאוד התייחסות למחקרית ומדעית לכל התחום של הגבוליים. והרבה פעמים אני בגישה שלי חושבת שהם די דומים. הרבה פעמים אנחנו יודעים שיכולים בנקודת זמן מסוימת לאבחן בן אדם כמפגר בשכלו, בוועדה אחרת, כתוצאה מסיבות אחרות, יכול להיות גבולי ולהפך. וזה מראה שיש פה חוט מאוד דק, חוט מאוד דק. כי מה זה בעצם בן אדם גבולי? זה הגבול התחתון של הנורמה לבין מוגבלות שכלית קלה. ואני בעצם בגדול ברמה המעשית רואה ששתי האוכלוסיות הן אוכלוסיות בעלות מאפיינים ייחודיים שזקוקים לסיוע של גורמי הטיפול. סליחה? דומים. דומים, כן. ומה שקורה פה שלא, ההתייחסות היא של אנשי מקצוע, לא רק מחקרית. אני גם בכלל יכולה לראות שהיא התייחסות, אפשר להגיד, מפלה כלפי הגבוליים. הם מין סוג של ישות שקופה שלא רואים אותה, וזה מקשה על קבלת כל מיני תגמולים והגנות ברמה המשפטית ושירותים סוציאליים. זה בגדול. שאלות? אני חושבת שהעלית נושא מאוד מאוד מורכב, ואני אומרת שבתחושה שלי, כאילו קיבלתי כאב בטן, רק מהמחשבה שהתיקים שבדקת, יכול להיות שחלקם, אולי אפילו חלקם הגדול, לא, לא היו צריכים להיות שם. אולי, אולי, אני לא יודעת. בוא נגיד שאני בדקתי משנת 73, אז בוא נגיד שאז זה ברוח התקופה, הדברים היו אחרים, המבחנים אחרים, אז אפשר לגלות קצת סלחנות. אבל היום הגיע הזמן באמת להתקדם ולהסיק את המסקנות. ומה היית מציעה? אז קונקרטית? זאת אומרת, יש לכם המלצות קונקרטיות שהגיעו נגיד למשרד הרווחה? משרד הרווחה קודם כל קיבל את המחקר שלי, למייל האישי, וגם פה במה להעביר את המסר שלי, אז שוב, כפי שאמרתי, זה לתקף כלי מדידה שבאים לבדוק סוגיות ספציפיות. אחד הדברים החשובים זה פתיחת, ואני באמת, מי שיושב פה ויכול לקדם, פתיחת מסגרות לעבריינים, ובכלל גם עברייני מין עם מוגבלות שכלית. אני היום בכובע המעשי שלי, איפה שיש עבריין מין שמתחננים למסגרת חוץ ביתית, מגלגלים אותו מכל המדרגות. פשוט אי אפשר, כל הדלתות נסגרות, לא משנה איזה משקל מפעילים, המצב מאוד קשה. וכפי שציינו כבר בשנת 73 בוועדת חוק חוקה ומשפט,
אז אמרו שאנחנו מקווים שעצם חקיקת החוק תדרבן את הנוגעים בדבר לפתוח מוסדות לאנשים עבריינים. ואז השופט דנציגר אמר, והנה חלפו להם 40 שנה ומוסדות לעבריינים מפגרים, אין. ונכון ל-2016 אין מוסדות, אין. ובאמת כל מי שיושב פה ויכול לקדם, הגיע הזמן, כי האנשים האלה פשוט סובלים בחוץ. צריך חשיבה מחודשת לדעתי בכל מה שקשור לוועדות אבחון בהליך פלילי, והמטרה של המחקר הייתה באמת מהמקום הכי בונה ומקצועי לבוא ולקחת את הדברים האלה למקום יותר מקדם, כי בסופו של דבר אלה סוגיות הרות גורל. ואם את חורצת את גורלו של בן אדם ואומרת הוא כן מסוגל ואחראי והוא לא, את סוגרת אותו מאחורי סורג ובריח, את שוללת את החופש שלו. ומכאן חשיבות הנושאים האלה.